מרד המכבים. למה הוא לא היה מצליח אם היה מתרחש היום? הלו? יש פה מישהו? הלו? למתי קבענו? היי. הגעתם, אחים שלי, אנחנו צריכים להתקדם. הזמן דוחק, המקדש מחכה לטיהור. איפה יוחנן? אלעזר, אתה על מיוט. איפה יוחנן? תמיד חייב לאחר. אלעזר, יש כפתור לווליום, מה כל כך קשה? תלחץ. זה דביל האלעזר הזה. איפה יוחנן? אנחנו צריכים לטהר את המקדש, להשיג שמן למנורה. העם מחכה. היי. סוף סוף. שלום. אבל עכשיו אלעזר איננו. יוחנן, למה תמיד אתה חייב לאחר? אני אגיד לך, אני עובד עכשיו על סטארט-אפ חדש. רואה את זה? מה זה? אני קורא לזה, זה מסתובב. לא בטוח בקשר לשם, אבל מה אומרים? שם אידיוטי. יש לך רעיון יותר טוב? אפשר להתחיל, זה זום חינמי, מתנתק עוד 40 דקות. קדימה. לא הבנתי מה זה עושה. הנה, שים לב. אתה רואה, שמים את זה ככה, כן? ומסובבים. וואו, תראה איזה יופי. נו, וזהו. שמע, חתיכת סטארט-אפ יש לך פה. הלו, אני מנסה לארגן מרד היסטורי. יוחנן, תעיף את המסתובבון הזה מפה, ובוא נתקדם. מסתובבון? בוא'נה, זה שם לא רע. מסתובבון. יוחנן, חבל על הזמן שלך, זה בחיים לא יתפוס. בסדר, אוקיי. חבר'ה, שקט. אני רוצה להתחיל. איפה אלעזר? אלעזר, תלחץ על הווליום, נו. וואו, חתיכת סתום, האלעזר הזה. הלו, אנחנו נפספס את כל המרד. לא יהיה נס פחת שמן, לא תקום שושלת חשמונאים, לא יהיה חנוכה, לא יהיה מכבי תל אביב, לא יהיה בירה מכבי. זה מה שאתם רוצים? תראה, מסתובבון, לא יודע, אני לא כל כך בטוח בקשר לשם הזה. תקשיבי, החתיכת מאותגר טכנולוגית, יש כפתור מיוחד לווליום, תלחץ. עזוב, אל תיגע. אתה שומע אותי? אוקיי, רק תקשיב ותענהן. הגענו לשלב המכריע במרד. אוקיי. הכנתי פה תוכנית מפורטת איך לנצח את היוונים סופית. אז ככה, מה שאנחנו נעשה זה... יהודה. הלו, יהודה! יהודה, יש לך בעיה עם החיבור, יהודה. תבדוק את החיבור שלך. עוד התוכנית. מה אתם אומרים? לא שמענו, נתקעת. נתקעת. מה, לא שמעתם כלום? כלום, היית בפריז. נורא מעצבן. טוב, תקשיבו. פעם אחרונה, אוקיי. התוכנית שלי. יהודה. וואו, אנחנו כאילו מסתובבים כמו איזה סביבון סביב הזנב של עצמנו. סביבון! בוא'נה, גדול, זה שם גדול, סביבון. מה? וואו, נהדר. וזאת התוכנית כולה. מה אתם אומרים? זה גאוני, אני אומר. אתה ממש גאון. תודה רבה. אני הולך לשווק את זה. מה לשווק? זה לא לשיווק, זה תוכנית מלחמה. מה מלחמה? זה סביבון. מה סביבון? מה מלחמה? אתם יכולים להיות מרוכזים, מה שהכי חשוב זה... נו. טוב, חבר'ה, אני עף מפה, יש לי משקיעים רציניים. עכשיו עם השם הזה, סביבון, נראה לי שהם ילכו על זה. רגע, אני הבאתי את השם, אני רוצה אחוזים. נראה לך? זבל היוחנן הזה, הלוואי שיפול עליו פיל. זהו, מה שקורה היום. הלו? יש פה מישהו? אוקיי, אין לי כוח, בוטל המרד, אין מרד של המכבים. יאללה, הפועל! מה זה קורה פה? אולי הכפתור הזה? הלו? לשמחתנו התרחש המרד לפני אלפי שנים, בימים שכל העם התגייס ולאף אחד לא היה פטור. וכך גורשו היוונים, קמה שושלת החשמונאים, והיום יש לנו את חג החנוכה שמביא המון פרנסה ליצרני חנוכיות, סביבונים ותרופות נגד כולסטרול. באנו חושך לגרש, בידינו אור ואש, כל אחד הוא אור קטן.